הגמרא דף ז. הגמרא כעת מביאה ביור למחלוקת של רב ששת ורב נחמן בעמוד הקודם אשר ראינו לגבי האם טומאה הותרה בציבור או טומאה דחויה היא בציבור. אמר רב ששת מנה אמינא לה. כלומר רב ששת רוצה להוכיח כעת מאיפה לומדים שהטומאה היא דחויה בציבור. לתניא, ראינו בברייתא, כתוב כך: היה עומד ומקריב מנחת העומר. הכוונה כך, כהן עומד ומקריב את מנחת העומר, שזה כידוע למחרת חג הפסח, ונתמת בידו, כלומר המנחה נתמאה בידו. מנחת העומר זה מנחת ציבור, אומר ומביאין אחרת תחתיה. כלומר, הוא אומר לכהנים, תביאו מנחה אחרת, נתמאה לי המנחה. ואם אין שם אלא היא, כלומר אין עוד שעורים לצורך המנחה, אומרים לו, הווה פיקח ושתוק. כלומר, אומרים לו, תשתוק. למה? כיוון שמנחת העומר זה קורבן ציבור, וקורבן ציבור קרב בטומאה גם כן. אומרת הגמרא קטני, מיד, כתוב פה מפורש, אומר ומביאין אחרת תחתיה. כלומר, כתוב פה שלכתחילה, אנחנו מחזרים לעשות את זה בטהרה. כלומר, אם זה נטמא, לא אומרים לו, לך תביא אחד אחרת. זה לכתחילה. משמעים פה שהטומאה לא מותרת בציבור. כי אם הטומאה מותרת בציבור, מה הבעיה? אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, מודינה, איכא דאיכא שיריים לאכילה. כלומר, אני מודה שהיכן שיש לנו שיריים לצורך אכילת הכהנים, כגון כאן, במנחה הזאת, שיש לנו רוב החלק נאכל לכהנים, כלומר רק קומץ עולה למזבח, רוב המנחה נאכל לכהנים, זה נקרא קודשי קודשים. בכל אופן, כיוון שרוב המנחה נאכלת לכהנים, בכזה מקרה אני מודה שכבר הטומאה היא דחויה בציבור, כלומר שצריך לחזר לעשות את זה בטהרה. למה? כיוון שלכתחילה צריך לאכול את המנחה. אבל אם זה מקום, למשל דוגמה שאין שיריים, למשל דוגמה קורבן עולה, שעולה כליל לשמיים, הדין הוא שפה לכתחילה אפשר להביא כהן טמא. כיוון ששם אין שום חלק לכהנים שנאכל. מה שאין כן כשנאכל, אני מודה שאתה צריך לעשות את זה בטהרה. מייתי והגמרא מקריאה כעת עוד קושיה. היה מקריב מנחת פרים ואילים וכבשים. מה הכוונה מנחת פרים? מנחת פרים הכוונה ככה. לכל סוג בהמה יש לו סוג קורבן אחר, כמו שכתוב בתורה, חצי ההין יהיה לפר, שלישית ההין לעיל, רביעית ההין לכבש יין. כלומר, כל אחד ואחד יש לו את המידה שלו ואת המנחה שלו. ואותו כהן עומד ומקריב את המנחה של הפרים ושל האילים ושל הכבשים, אומר ומביאין אחרת תחתיה. ואם אין שם אלא היא, כלומר אין שם עוד מנחה, כלומר יש לו רק מה שיש שם את המנחה הזאת של הפרים, אומרים לו הווה פיקח ושתוק. ומה אנחנו רואים מפה? אומרת הגמרא, מה אליו פרים ואילים וכבשים בחג? מה הכוונה? כלומר לכאורה מדובר פה במנחת נסכים של הפרים ושל האילים ושל הכבשים של החג, כלומר שמקריבים אותם לעולה בחג הסוכות, שבזה אנחנו יודעים שזה המנחה שלהם דוחה את הטומאה כיוון שזה דבר של קורבן ציבור. בכל זאת מה אנחנו רואים פה? שאם יש פה מנחה אחרת, מה אנחנו אומרים לו? תביא. משמע פה שהטומאה זה לא דבר שהוא מותר בציבור, הטומאה זה דבר שרק דחוי בציבור, כי לכתחילה מחזרים אחרי מנחת טהורה. אמרת מה? אמר לך רב נחמן? לא. מדובר פה בפרים, פר עבודה זרה. אף על גב דציבור, כיוון דלא קביע לזמן, הדין הוא שמאדרינה. נסביר. כמובן כך. בשאלה, הגמרא הבינה שזה מדובר פה לגבי מנחה שזה עולה כליל. כלומר, הנסכים מנסחים אותם על המזבח ואין לזה שום חלק לכהנים. ובכל זאת יש פה קושיה לרב נחמן. אומר לנו רב נחמן לא. לא כמו שחשבת שמדובר פה בנסכים. אלא מדובר פה, פרים מה שהזכרנו זה בפר כפשוטו. פר, הכוונה, מנחת פרים של עבודה זרה. ידוע שכל הציבור הקריבו עבודה זרה צריך להביא פרים, מה שאנחנו אומרים בבוקר, פרים הנשרפים. בכל אופן, בכזה מקרה, למרות שזה קורבן ציבור שזה הובא מכל הציבור, כיוון שאין לו זמן קבוע, בכזה מקרה אנחנו אומרים, לא אומרים הותרה בציבור. בכזה מקרה אנחנו מחזרים לעשות את זה בטהרה. וזה הכוונה. מנחת פרים, הכוונה של פר עבודה זרה. לא כמו שהבנת של פר של החג. בכזה מקרה מאדרים כמה שיותר לעשות את זה בטהרה. כמה שלא קבוע לו זמן. אילים, מה שהזכרנו, שמחזרים לעשות את זה בטהרה, מדובר פה גם כן באילו של הארון, הכוונה מנחת נסכים של העיל לעולה שמקריב הארון הכהן ביום הכיפורים, שזה למרות שזה בעצם יש לו זמן קבוע, ואף על גב דקביע לזמן, כיוון דיחידו, כיוון שזה קורבן יחיד, זה כדבר מכספו של הארון כמו שכבר ביארנו לעיל, לכן מאדרינן, כלומר מחזרים לעשות את זה בטהרה. כבשים, מה שהזכרנו באותו ברייתא, מה מדובר פה? בכבש הבא עם העומר. דאיכא שיריים לאכילה. הכוונה בזה כך. כלומר, שם מדובר בכבש שבא עם מנחת העומר, ששם גם כן יש שם חלק שניתן לכהנים לאכילה, וכמו שכבר ביארנו לעיל בברייתא הקודמת, שרב נחמן מודה שהיכן שיש לנו שיריים של האכילה, מחזרים לעשות את זה בטהרה. איפה שאין לנו שיריים, אז בזה אנחנו אומרים שאפשר לעשות את זה בטומאה. אבל אם יש לך שיריים לאכילה, מודה רב נחמן שצריך לחזר לעשות את זה בטהרה. אומרת הגמרא מייטיבה, עוד קושיה על דברי רב נחמן. דם שנטמא
הכוונה דם של קורבן שנטמע וכבר כעת אתה לא יכול לזרוק את זה למזבח. אז הדין הוא ככה. וזרקו, בכל אופן בן אדם זרק את זה. אז אם זה קרה בשוגג, מה הכוונה בשוגג? שבן אדם לא ידע שיש איסור לזרוק דם טמא. הורצה. מה הכוונה הורצה? כלומר הקורבן כשר ועלה לו לרצון. זה נקרא הורצה. במזיד לא הורצה. אם זה קרה במזיד, כלומר הכהן ידע שאסור לזרוק דם טמא למזבח, בכל אופן זרק, הקורבן הזה, חכמים כנסו אותו שהקורבן לא כשר. בכל אופן, מה אנחנו רואים מפה? שיש פה עניין של בשוגג זה הורצה, במזיד זה לא הורצה. ואם אתה אומר לי שטומאה מותרת בציבור, מה ההבדל לחלק בין שוגג לבמזיד? זה מותר לכתחילה, גם שאתה טמא, לכתחילה תעבוד בטומאה. מה הדין בכלל דין של טומאה פה? כי תניא היא ביחיד. כלומר, הברייתא הזאת מדברת בטומאה של קורבן יחיד. בקורבן יחיד שנטמא פה אדם, ודאי וודאי צריך לעשות את זה בטהרה. לכן אם זה קרה בשוגג, אנחנו אומרים שהציץ שנמצא על מצחו של הארון מרצה. אבל אם זה קרה במזיד, חכמים כנסו אותו שזה לא יהיה רצה. אבל בקורבן ציבור בכלל אין צורך בריצוי, כיוון שטומאה מותרת בציבור. אומרת הגמרא תשמע. על מה הציץ מרצה? כתוב כך. כתוב בתורה, ונשא הארון, והיה על מצח הארון, ונשא הארון את ארון הקודשים. כלומר, שהציץ נמצא על המצח של הארון הכהן, כמו שאנחנו נראים, אם זה צריך להיות כפשוט או למצח או לא, במחלוקת תנאים בעמוד הבא. בכל אופן, הציץ מרצה על טומאת הקודשים. ובואו נראה כעת על מה הוא מרצה. האם זה מרצה על פיגול, על נותר, כמו שנראה כעת. על מה הציץ מרצה? על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמא. בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, בין ביחיד, בין בציבור. כלומר, הברייתא אומרת כאן מפורש, שהציץ מרצה על כל הסוגי טומאות. גם על שוגג, גם על מזיד, גם על אונס וגם על רצון. האמת שאין הבדל בין רצון לבין מזיד, רק כיוון שכתוב אונס וכתוב גם כן רצון. רצון זה כמו מזיד, כך רש"י מעיר. בכל אופן, ואיסר כדאתך, טומאה היתרי בציבור, למה לי לרצוי? למה בכלל צריך ריצוי ציץ? מותר, טומאה מותרת בציבור, אין צורך בכלל להשתמש בציץ. מה אמר לך רב נחמן? כי קטני הציץ מרצה, מה שכתוב בברייתא הזאת, הציץ מרצה, מה כמובן הציץ מרצה? היחיד, כלומר על הקורבן היחיד, בזה אנחנו אומרים צריך ריצוי ציץ. כלומר, אז אם ככה, מה שכתוב בברייתא על מה הציץ מרצה, דווקא בקורבנות יחיד. מה שאנחנו אומרים בין בציבור זה רק כדין נסבה. כלומר, זה רק כדרך אגב, אין צורך בציבור ריצוי של ציץ. למה? כיוון שאין צורך בריצוי, כי טומאה מותרת בציבור. והיא באי תמה, אפילו תמה בציבור. אם תרצה אפשר להסביר שהברייתא הזאת מדברת גם כן בקורבנות ציבור. ועל זה שכתוב בין ביחיד בין בציבור, עדיין צריך ריצוי של ציץ. מתי? אומרת הגמרא, באנח דלא קביעה ולאוזמן. כלומר, כמו שאמרנו להיל, למשל דוגמה בפר של עבודה זרה, שזה קורבן ציבור, אבל כיוון שלא קבוע לו זמן, אז הדין הוא שעדיין צריך את הריצוי של הציץ. אבל אם זה קורבן שקבוע לו זמן, אז טומאה לכתחילה מותרת. אומרת הגמרא מי טבעי. כתוב בתורה הקדושה ונשא הארון את עוון הקודשים. איזה עוון? כבר הסברנו מקודם שהכוונה לגבי טומאה, וכעת הגמרא תסביר עוד. וכי איזה עוון הוא נושא? אומרת הגמרא, אם עוון פיגול, אם תרצה להגיד לנו שהוא נושא עוון פיגול. מה הכוונה עוון פיגול? ככה. ישנם שני סוגי פיגולים. יש פיגול שזה נקרא מחשבת חוץ למקומו. כלומר שהכהן, בזמן שהוא שוחט, הוא עושה את אחת העבודות, הוא חושב שהוא יאכל את הקורבן הזה מחוץ למקום המותר לו. עכשיו דוגמה, אם זה קודשים קלים, הוא חושב מחוץ לירושלים, אם זה קודשי קודשים מחוץ לעזרה, כל דבר לפי עניינו. זה נקרא עוון פיגול אחד. יש עוד סוג פיגול, פיגול שאדם חושב חוץ לזמנו. מה הכוונה? כלומר, למשל דוגמה, קודשי קודשים, מותר לאכול אותם רק ליום ולילה. הוא חושב שהוא יאכל אותם אחרי יום ולילה. קודשי קודשים לשני ימים ולילה. אז הוא חושב שהוא יאכל אותם אחרי 2 ימים ולילה, זה נקרא בעצם אחרי הזמן, או שהוא מתכוון לזרוק את הדם אחרי הזמן, זה נקרא בעצם, כל הדברים האלו נקראים פיגול. ועכשיו כעת הברייתא מבארת על מה הציץ מרצה. אם על עוון פיגול, מה הכוונה פיגול שאנחנו אומרים פה? פיגול הכוונה מחשבת חוץ למקומו. זה הכוונה עוון פיגול. הרי כבר נאמר לא ירצה. כלומר, כתוב שקורבן כזה לא יהיה רצוי אם מחשבת פיגול כזה. ואם עוון נותר, מה הכוונה עוון נותר? דהיינו, שהוא חשב לאכול את זה אחרי הזמן, זה נקרא עוון נותר. לא הכוונה נותר כפשוטו שנשאר לנו נותר, אלא הכוונה עוון נותר, מחשבת נותר. הרי כבר נאמר, לא יחשב, וכתוב מפורש לא יחשב, הכוונה שבכלל הקורבן הזה לא רצוי. אז ודאי וודאי שהציץ לא מרצה על זה. אנחנו עוברים לדף ז' עמוד ב', אינו נושא, אלא עוון טומאה שהותרה מכללה בציבור. כלומר, כאן אנחנו רואים מפורש, הברייתא פה אומרת לנו על מה הציץ מרצה, על קורבן כזה שנטמא, ומדברים פה על קורבן יחיד בדווקא, שהקורבן יחיד הזה נטמא, שכיוון שטומאה הותרה בציבור, אז לכן ביחיד הציץ מרצה.
בכל אופן מה אנחנו רואים פה? קושייה לדברי רב ששת. שרב ששת אמר שהטומאה היא דחויה בציבור, וכאן אנחנו רואים מפורש שהברייתא אומרת שהטומאה היא יותרה בציבור. אומרת הגמרא וקשיא לרב ששת, קשה לרב ששת. אומרת הגמרא, אכן מחלוקת של תנאים, תנאי דתניא. כתוב בברייתא כך, ציץ בין שישנו על מצחו, בין שאינו על מצחו מרצה. מה הכוונה כך? כלומר, בין אם הציץ נמצא על המצח של אהרון הכהן, אם הוא לא נמצא על המצח, זה מרצה. אומרת הגמרא, רבי יהודה חולק על כך, זה דברי רבי שמעון. רבי יהודה אומר, הודהו על מצחו מרצה, אין הודהו על מצחו, אינו מרצה. כלומר, אם זה לא נמצא על המצח של אהרון, זה לא מרצה. אומרת, אמר לו רבי שמעון, רבי שמעון רוצה להוכיח לרבי יהודה, וכך אומר לו, כהן גדול ביום הכיפורים יוכיח, שאין הודהו על מצחו מרצה. הכוונה כך, כהן גדול שנכנס לתוך קודש הקודשים ביום הכיפורים, הרי הוא לא יכול להיכנס בגדי זהב, נכנס רק עם בגדי לבן, ואין לו ציץ. ואם ככה, בכל אופן, אם קרה שם טומאה, מה קרה? ודאי שהציץ מרצה, למרות שזה לא המצח שלו. מה תגיד? טומאה, הציץ מרצה גם שהוא לא על מצחו. מה משיב לו על כך רבי יהודה? אמר לו רבי יהודה, הנח לכהן גדול ביום הכיפורים, שטומאה הותרה לו בציבור. כיוון שהטומאה מותרת בציבור, אין צורך בכלל בציץ. בכל אופן, מה אנחנו רואים? מכלל, תדקדק מתוך הדברים האלו ותלמד, דרבי שמעון סבר, דחויה היא בציבור. כלומר, משמעים פה, שרבי שמעון סובר שהטומאה דחויה היא בציבור, וזה יסוד מחלוקתם. אם כך, יוצא שרב ששת שאמר שטומאה דחויה בציבור, הוא סובר כדעת רבי שמעון. ורב נחמן שאמר שטומאה הותרה היא בציבור, הוא סובר כדעת רבי יהודה. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רביי, כעת ביי מביא לנו ביאור בדברי רבי שמעון ורבי יהודה, לגבי הדין של הציץ, אם הוא נמצא על המצח או לא נמצא על המצח כמו שנראה כעת. דכולי עלמא, ונשבר הציץ דכולי עלמא לא פליגי דלא מרצה. כוונה ככה, אם יש לנו ציץ שהוא נשבר והוא לא ראוי לשים אותו על מצח הארון, כולם יודעים, גם רבי שמעון שהוא סובר שהציץ לא חייב להיות על המצח, הוא סובר שהציץ לא ירצה. כי פליגי, מתי נחלקו רבי יהודה ורבי שמעון? דתלי בשיחתא. הכוונה כך, שהציץ תלוי על איזה סיכה, על איזה יתד וכדומה, בזה הם נחלקו. אומרת הגמרא, רבי יהודה סבר, כתוב בפסוק על מצח ונשא, משמעים פה דווקא שזה נמצא על המצח רק אז, זה מכפר על ארון הקודשים. רבי שמעון סבר, כתוב בפסוק, תמיד לרצון לפני אדוני, משמעים פה שתמיד זה מרצה גם אם זה לא נמצא על המצח. אומרת הגמרא, מהי תמיד? אילה אם התמיד על מצחו, מה הכוונה תמיד? אם תרצה להגיד לי שזה נמצא תמיד על המצח, אי אפשר לומר דבר כזה. ממשכחת לה, מלא באי למאה לבית הכיסא, מלא באי למיינם, כלומר כך. מה הכוונה תמיד לרצון לפני השם? רבי שמעון מדקדק ומסביר, אומר לך ככה. האם לא מדובר פה בכהן שהוא לא מלאך? כי מסתם הוא צריך גם בכהן להתפנות, ואז אסור לו להיכנס עם הציץ, כי זה משהו בקדושה. האם לא מדובר פה בכהן שלפעמים גם כן הולך לנום, לישון, ובכל אופן הציץ ירצה? משמע מפה שמה? תמיד לרצון, גם שזה לא נמצא עליו. אלא תמיד מרצה, זה שיטת רבי שמעון. ורבי יהודה מה ישיב על כך? רבי יהודה נמי הכתיב תמיד. מה ישיב רבי יהודה? הרי כתוב תמיד, משמע מפה שתמיד זה מרצה גם שזה לא נמצא על המצח, כמו שרבי שמעון נקדק לומר. ותעשת הגמרא, הוא תמיד שלא יסיח דעתו ממנו. הכוונה בזה כך, שאסור לכהן להסיח את דעתו מהציץ שנמצא לו על המצח, כמו שאנחנו יודעים לגבי תפילין, כמו שנראה כעת. כדרבא ברב הונא. למה רבא ברב הונא? חייב אדם למשמש בתפיליו בכל שעה ושעה. כלומר, אדם חייב למשמש בתפילין שלו בכל שעה, הכוונה בכל פרק זמן, שלא יסיח בטעות את הדעת שלו מן התפילין. קל וחומר מציץ. כלומר, לומדים את זה בקל וחומר מציץ. איך? ומה ציץ שאין בו אלא אזכרה אחת? אמרה תורה על מצחו תמיד שלא יסיח דעתו ממנו. תפילין שיש בו אזכרות הרבה, על אחת כמה וכמה, שאסור לאדם להסיח דעתו מן התפילין. בכל אופן למדנו מפה לגבי הציץ שנחלקו בזה רבי שמעון ורבי יהודה, ואנחנו נראה עכשיו, גמרא כבר תראי בהמשך העמוד, איך רבי שמעון יסביר את מה שכתוב בפסח, בפסוק מפורש, כתוב על מצחו, בכל אופן סוף כל סוף משמע זה דווקא על המצח, רבי שמעון יסביר זאת ורבי יהודה יסביר זאת. יש לנו עוד כמה ביאורים, ועל כך נראה בשיעור הבא. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.